יש נשים כאלה שקשה להן להיפקד בהיריון, אבל יש כאלה שעוד יותר קשה, שהן נקלטות להיריון, אבל לא זוכות שיהיה להן תקומה לוולד הזה, הוולד הזה נופל, יש להם נפלים. היו לנו כמה מקרים כאלה, נשים שחמש ושש ואפילו יותר מכך, פעמים רצופות, שהאישה מצליחה להיקלט להיריון, אבל זה נופל, וזה דבר שהוא מצער מאוד. איזה צער, יש אנשים על ידי טיפולים, על ידי כל מיני פעולות רפואיות, ובכללי, שזוכים להיקלט, אז שמחה גדולה, אבל פתאום שזה נופל, זה צער גדול לאישה. אבל יש כמה פעולות שקיבלנו מזקני המקובלים של בגדד, של עיראק, שזה מועיל לאישה, שהיא תעשה את זה, ובעזרת השם לא יהיה לה שום נפלים, תיקלט להיריון וגם תזכה שהעובר הזה יהיה בר קיימא, שהוא יזכה להיוולד ולהיות בריא, חי וקיים, כמו שצריך. דבר ראשון, שהאישה, מרגע שהיא נקלטה להיריון, תשים עליה גרעין של תמר, שתמיד יהיה אצלה. תשים את זה בכיס, תשים את זה בארנק, בתיק, תמיד שיהיה עליה, אם אפשר בגוף, גרעין של תמר. יכולה לגלגל אותו באיזה נייר, משהו כזה, ניילון, אבל תמיד שיהיה עליה גרעין של תמר, שלא תוריד אותו ממנה, אלא רק בשעה שמתרחצים. ודבר נוסף, שהם יחפשו איפה יש ברית מילה, באזור, משפחה, חברים. היא תגיד לאותם הורים, אנחנו קונים את היין של הכוס קידוש, שעושים את זה על הכוס של הברית מילה, שמקדשים, ולא רק שהיא תקנה את היין, אלא גם אותה אישה, היא תמזוג את היין לתוך הכוס, שבה יעשו את הקידוש לברית המילה. זה סגולות גדולות לאישה שיש לה צרה עם העניין של הפלת נפלים, שזה ייתן תקומה וייתן לוולד שלה בעזרת השם, לא רק לקלט, גם להיות בר קיימא, להתקיים, להיוולד, בריא ושלם, בעזרת השם יהיה ישועות גדולות.